שלי יחימוביץ' בעיניי אישה הגונה, חרוצה, אמיתית, צנועה ופעלתנית, ואולי הקול היחיד שאני יכול לחשוב עליו היום, שבאמת רוצה ליצור כאן חברה אחרת, חברה שהמילים או הביטויים, אחווה, שוויון, חברות, הם ביטויים שעדיין אפשר ומותר ואפילו רצוי שיהיו בחברה שלנו. אז אם אתה מחפש את הקול שיכול ליצור כאן חברה שמזכירה במשהו את החברה שדמיינו, את הערכים שגדלנו עליהם, או היינו רוצים לראות בחברה ישראלית אמיתית ומתקדמת, שלי הכל.